אני חושבת שאני משתמשת במילה גיהנום לא סתם כל הזמן. זה ניצול טוטלי של בעלי חיים, של בני אדם שלוקחים חלק בדבר הזה, של משאבי העולם. זה מעין השתלטות על המוח בצורה שאי אפשר להסביר אותה. כשאנשים אומרים, יש הרבה טבעונים שאומרים על אנשים שהם אוכלי קול שהם אגואיסטים, ואני תמיד אומרת כמה זה לא נכון. כי אם אתה אגואיסט, אגואיסט, דואג לאינטרסים שלך, אתה חייב להיות טבעוני. מהסיבה הפשוטה, שזה הרבה יותר בריא, זה כמובן מוסרי, אין בכלל על מה לדבר, וזה אקולוגי. זה העולם של כולנו. אתמול כשמישהו מרצה במכללת ספיר שהתחיל לדבר על העניין הזה של למה לא לעזור לילדים בסוריה ולילדים בסין ולילדים באמסטרדם, אני לא יודעת כבר לאיזה ילדים הגענו, אז פשוט הסתכלתי עליו ואמרתי, הנה, זו שטיפת המוח במיטבה. וגם אמרתי לו, תעשיית המזון מן החי זו תעשייה הכי מזהמת בעולם. יותר מכל המטוסים, הרכבות, כלי הרכב והאוניות, כל מה שקיים. אני נלחמת על האנושות, על כדור הארץ. אתה מדבר איתי על הילדים בסוריה, שלא יהיו ילדים בסוריה, ולא יהיו ילדים בשום מקום, כי לא יהיה עולם. אז התפיסה היא שגויה. מישהו אגואיסט ורוצה לדאוג לעצמו, לילדים שלו, חייב לעבור לטבעונות. וזה אחריות של כולנו. זו אותה אמירה כמו, צולי מהצלחת. שאנשים אומרים לי, צילי מהצלחת. מה פתאום שאני אצא לך מהצלחת? דבר ראשון, בצלחת שלך יש צער בעלי חיים גדול מאוד. ועכשיו ראינו את איש תקשורת הזה שבעט בכלבה שלו, כל המדינה על הרגליים. אתם משלמים שיחתכו גרונות של בעלי חיים, על מה אתם מדברים בכלל? הסוגנות, הצביעות, זה מטורף, זה אחד. דבר שני, זה בדיוק העניין הזה של להתנהג לפי אמות המוסר שלנו. אנשים גם אומרים לי, למה כולם צריכים להיות כמוך? אמות המוסר שלך זה לא אומר שזה הדבר שצריך להיות. זה אמות המוסר של כולנו. בבפנים אנחנו לא יכולים לראות סבל. והנה, איך שהבחור הזה בעט בכלבה שלו, פג, כלבה קטנה, מה עשו לו? הבן אדם צריך חברת אבטחה כדי לצאת מהבית. זה מטורף הדבר הזה. והיציאה הזו מהצלחת זה בדיוק האמירה הזו. אני לא אצא מהצלחת כי יש שם התעללות בבעלי חיים. ודבר שני, זה באמת העולם שלי. אתם הורסים לבנות שלי את העולם. לא מכונה, לא יעבור בשתיקה. מה שאלת דרך אגב?